פייסבוק. המחשוף הזה עכשיו על פייסבוק. ומה אמרת? רגע, זו כל הקטן הפשוטה. טוב, אופיר, תברך את עצמך. יוצא לגיל, אנחנו לא רואים. מה, רואים אותי? שבאמת אני אזכר. רואים אותי? שומעים אותי? יצא בשוק. אחלה, אחלה עוגה. טעם של... טעם קצת שעבתי, אבל זה בסדר. אין דבר כזה. מי לא קיבל? אני... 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 א